ערב אנחנו ממשיכים לעסוק בהתעללות הבירוקרטית בניצולי השואה בישראל. אמש חשפנו כאן עדויות על סחבת והסתרת מידע ברשות לזכויות ניצולי השואה במשרד האוצר. היום כתבנו חיים ריבלין מביא עדויות נוספות על פניות של ניצולים קשישים לפגישות עם עובדים סוציאליים, פגישות שמתעכבות שוב ושוב ושוב. הכי היה לי להתקשר אנשים שביקשו לחזור עליהם עובדת סוציאלית פשוט במשך חודשים, והיה לו את הטלפון האישי שלה והתקשר אליה מלא פעמים וזה כן, אני גם נתקלתי בעובדת סוציאלית שלא חזרה מעל חודשיים רבים מניצולי השואה הם קשישים עריריים, כך שביקור בית של עובד סוציאלי חשוב במיוחד עבורם. מעדויות של עובדי המוקד הטלפוני של הרשות לזכויות ניצולי השואה במשרד האוצר עולה כי פניות רבות של קשישים לא נענות כלל, או שנענות באיחור משמעותי. יש ברשות 4 עובדות סוציאליות בלבד שהן אמורות לטפל בכל האוכלוסייה של ניצולי השואה בישראל. ניצול מבקש לדבר עם עובד סוציאלית, רק לדבר בטלפון, מעבירים לו הודעה במערכת, תוך יום, גג יומיים, היא צריכה לחזור. אני אישית נתקלתי במקרה שמהשביעי לפברואר ניצול או ניצולה ביקשו שעובד סוציאלית תחזור אליהם. חודשיים וחצי אחרי היא התקשרה בטלפון. שימו לב לתיק הזה. ניצול שואה ערירי ביקש לפגוש עובדת סוציאלית, וכך היא כתבה בתיקו. בכניסה אל ביתו הבנתי כי מצב מחלתו בשלב הקשה מקלל צועק ומאיים. לא נכנסתי לבית. היא חותמת את הדיווח הלקוני. אני מוכן לקבל לכל אחד, אבל אף אחד לא הגע. לא הייתה עובדת סוציאלית, לא אף אחד. אני לבד בשמיים. פשוט ככה זה נגמר, והבן אדם הזה מצד הרשות, כמו שזה נראה, יכול להישאר בבית ולהירקב. גם ככה הרי אין מי שידבר בשמו. זהו, אין המשך טיפול, לא עבר לבריאות הנפש, למחלקת הרווחה בעירייה, לגורם אחר במשרד האוצר, משרד הרווחה, המשרד לאזרחים ותיקים, כלום, שום דבר. אין את הדברים, מה שאני צריכה לקנות לי כל חודש. גם נושא התרופות חשוב במיוחד לניצולי השואה. אמנם הם מקבלים הנחה משמעותית, אבל עדיין מדובר בהוצאה חודשית כבדה. מתברר שרבים מהניצולים יכלו לקבל פטור מלא מתרופות, אבל סחבת של הרשות מונעת זאת. גם היום, בישיבה שהייתה לי שם היום, שאלתי אותם שוב על כל נושא התרופות. אין להם תשובות. עוד אין להם תשובות. גם הבנות שם, גם השלוש בנות שם, גם אלה שהן נפגשות עם ניצולי שואה, גם פנים מול פנים. הם גם מחכות לתשובה. אנשים בגילאים מאוד מאוד מבוגרים, שיש פה ציפיות מהם שמלאו טפסים, שהם פונים בטלפון, אומרים, תשובתך או שאלתך נבדקת, ואחרי זמן אומרים, לא תפנה למקום הזה ואחר. האנשים האלה לא בנויים לזה, אני אפילו רוצה ציניקן, נגיד, יבקשו מאדם בן 90 שביא את תעודת הפטירה שלו, מה רוצים מהם? תגובת הרשות לזכויות ניצולי השואה, ביקורה של העובדת הסוציאלית היה במסגרת סדרת ביקורים יזומים שהרשות עורכת בבתיהם של ניצולים. כבר היום, בעקבות פנייתכם, יצרנו קשר עם המשפחה, מתייחס לסוגיית התרופות, התשלום נעשה בהתאם לשיעור ההכרה באותה מחלה. יש לציין שישנן קופות שנותנות מעבר לשיעור הזה.